טוב, אנחנו בסימן קע"ד סעיף ו. צריך להתקדם קצת. יעקב, בכבוד. קע"ד סעיף... עזוב, טוב, נו. בכבוד, אופיר. די, תעזבו אותו, אין לנו זמן. קע"ד סעיף ו. בכבוד. אין לברך אחר יין שבסעודה בברכת המזון פוטרתו, וכן פוטרת יין שלפני המזון, ואפילו לא היה לו יין מתוך המזון, ועניין יין של הבדלה שלפני המזון. זאת אומרת שאם אני שתיתי יין בתוך המזון, אז כמובן ברכת המזון פוטרת את ה... פוטרת הברכה האחרונה של ברכת המזון, פוטרת הברכה האחרונה של היין. עכשיו, גם יין ששתיתי לפני המזון, אבל אנחנו נראה שזה דין מיוחד. וזה חשוב מאוד להבין את זה, כי הרבה אנשים לא יודעים את זה. אם אני שתיתי יין בקידוש, או לא משנה מה, אז זה צורך הסעודה, אז ממילא, גם אם לא שתיתי יין בסעודה, אז זה היה ברכת המזון פותח, כי זה חלק מהסעודה. למרות שזה לא היה בתוך הסעודה, זה היה לפני. גם אם אני שותה איזה קוקטייל, משהו, אני יודע מה, קוניאק או ויסקי או משהו כזה, לפתוח את התיאבון, אז גם זה חלק מהסעודה, למרות שזה היה מחוץ לסעודה. כן? אבל אנחנו נראה שדברים אחרים לא. לא ברכה האחרונה. אבל אנחנו נראה שדברים אחרים לא. למשל, אם אני אוכל, למשל, איזה דברים, כן? לפני הסעודה. ואני לא אוכל מהם, והם לא חלק מהסעודה, ואני לא אוכל מהם בתוך הסעודה, אז צריך לברך ברכה האחרונה, אפילו שכבר עשיתי מוציא. מתי הסעודה מתחילה? ברגע ש... תן לכם דוגמה. כן? תן לך דוגמה. אני עושה סדר ט"ו בשבט. אני אוכל כל מיני פירות. זה לא חלק מהסעודה. אז יש אנשים עושים את זה לפני הסעודה. אז אם אתה עושה ככה... כן? ואם לא תאכל בסעודה, צריך לברך ברכה האחרונה. ואם התחלת את הסעודה, תברך ברכה האחרונה באמצע הסעודה. כן? כי במה תפתור את זה? זה לא קשור לסעודה בכלל. אז גם אם הרב, אני סתם דוגמה, בשביל להשאיר את הברכות בשבת, אני עושה בול אחרי הקידוש, שעושה קצת העץ והאדמה. טוב מאוד, אבל אתה גם אוכל את זה בתוך הסעודה. כן, אני משתדל לא לאכול כזה. נגיד והיה, והכנתי כזה, אז אני צריך פרק חיינון או לא? לא, בדיעבד לא. בדיעבד לא, אבל לכתחילה ודאי עדיף שלא לאכול כזית, אבל גם אם אכלת כזית זה לא משנה, כי אתה ממשיך לאכול זה בתוך הסעודה, לכן זה חלק מהסעודה. מה, טוב המטיב? טוב המטיב? לא צריך. תראה. מי שמקדש לא צריך לברך, כי ברך כבר עליך, נכון? אני אבל נתתי בכל מקרה ידי חובה ברוכה שלו, אבל לא צריך. תלוי, אם טעמת מהיין, אז אתה ידי חובה. אם לא טעמת, צריך לברך בכל אופן גפן. כן, לגבי הטוב המטיב, זה בקוף העין וב, נראה את זה בסימן הבא. אתה צריך לברך על כל שער משקים, נכון? איך? אם לא טעמתי מהיין, צריך לברך על כל שם. עוד שנייה. כי זה בדיוק השאלה הבאה. האם, הרי, מה ברכת המזון ומוציא פוטרים? כל מה שבא מחמת הסעודה. מים, זה בא מחמת הסעודה. אז יש פוסקים שאומרים שכן, כי הרי אין אכילה בלי שתייה. איך אני יכול לאכול? אני אחנק. אז הרי, אבל מים לא שותים עם לחם. אבל בכל זאת, הועיל וזה בא מחמת הסעודה, שזה כשאני אוכל אני גם שותה, אז זה נחשב חלק מהסעודה, אבל יש מסכימים שלא. לכן, סעיף קטן מאוד חשוב, במשנה ברורה סעיף קטן קפה, באמצע, ולעניין מים ושארי משקים, ששותה קודם המזון ואינו שותה בתוך המזון, דעת הרבה אחרונים שצריך לברך עליהם ברכה האחרונה, שאין ברכת המזון פותרתן. ומכיוון שאתה אותם קודם המוציא, אינם שייכים לסעודה כלל. לבד יין שרף שווה ליין, דהו מעורר תאוות המאכל. כן? אז יש מי שאומר, זה בכלל לא קשור לארוחה. אם זה יין שרף שפותחים, אפריטיב, כן? ששותים את זה ככה כדי לפתור את התיאבון. בסדר. הקידוש זה גם חלק מהסעודה, וכן על זה הדרך. אבל אתה שותה דברים אחרים, הם לא קשורים לסעודה. הם קשורים לסעודה. עכשיו,
אבל המנהג הוא לא כזה. המנהג הוא שבאמת לא מברכים ברכה האחרונה. כן, וגם לא נוהגים לברר ברכה ראשונה. זאת אומרת, וגם לא מקפידים לשתות מים לפני הסעודה, כן? כן. בכל אופן, המנהג הוא לא כזה. המנהג הוא שאנשים לא מקפידים לברך שהכל לפני, כי לא, אני אסביר לכם, כי יש מצד השני גם מי שמקפיד לברך שהכל לפני המוציא. על מים. או על מיץ. למה? כי כמו שאמרנו, יש פסקים שאומרים שבכלל לא קשור לסעודה. מה אתה אוכל את זה עם לחם? אז המנהג הוא באמת לא מקפידים. זה חלק מהסעודה. אבל כתוב בארי, גם ראיתי בבן ישראל ובעוד כמה פסקים, שבאמת אנשים יראי שמיים, אנשים שהם בעלי נפש, מה שנקרא, שהם באמת מקפידים ונזהרים על כל דבר ודבר, מקפידים לשתות קצת מים לפני הסעודה, קצת, לפחות מרביעית, ואחים שהכל, כדי שיוכלו לשתות גם באמצע הסעודה לכל הדעות. אתם מבינים מה שאני אומר? אם הם מבקרים אחרי שהם אכלו המוצא. לא, מה פתאום, חס ושלום, זה אי אפשר, זה כבר ספק בחוק. זה הקידוש שעושים שעקוד? לא. לא קידוש, הכוחה. אם עשית קידוש, אז ממילא פתחת את המשקים, אז אין בעיה. אם שתית, שוב. אם עשית קידוש ושתית, אתה פתחת את המשקים, אז אתה... אם העם עושה קידוש ואני לא שתיתי. אז אתה צריך לברך? אם אתה שתי יין, צריך לברך גפן? גם זה שוק קטן? איך? רגיעה קטנה? או שילדים הקטנים עושים לצרת? מספיק. מספיק, זה נקרא ענה, נהנית משהו, זה מספיק, כן? אבל ראינו בסימנים הקודמים שהמשנה ברורה אומר שעדיף לשתות מלולוג מב כדי לפתור את כל המשקין הבאים. אבל אמרנו שלמעשה רוב הפוסקים אמרו שגם אם שתיתי רק קצת, היין פותר את כל שאר המשקין. כן, לכתחילה עדיף לשתות שיעור של יין חשוב, כן? כדי לפתור את שאר המשקין, אבל גם בדיעבל, אם הוא לא שתה שיעור חשוב, הוא גם פותר את שאר המשקין. אבל כמו שאמרתי, לכתחילה מי שיכול, אם הוא לא עשה קידוש והוא רוצה לצאת את כל הדעות, ישתה קצת מים, סתם ארוחה, גם עכשיו, הערב, אתם הולכים לאכול ארוחת ערב, לפני שאתה עושה מוציא, ישתה קצת טיפה מים, שהכל, לצאת כדי כל הדעות, ואז ככה לא נכנסים לספק הזה. בדיעבד, אם אדם לא עשה את זה, אז כמו שאמרנו, המנהג הוא שלא לברך. לא מברכים על המשקים בתוך הסעודה, אנחנו אומרים שזה חלק מהסעודה. כן. פתאום נגיד מישהו בא עם סנדוויץ', כמובן שהם צריכים לברך על המחיה, על מה שהם ערכו לפני. מישהו בא עם סנדוויץ', פתאום עשיתם נתן מידיים, אכלנו לזה, אנחנו פשוט צריכים לברך. בלי לשים לב אכלת סנדוויץ', מה? לא, נגיד, לא, בלי לשים לב, לא בירכתי על מה שהכנתי לפני, ברכה אחרונה. אני צריך לברך ברכה אחרונה עכשיו בתוך הסעודה? לא. היה קרואסונים, אחר כך קרואסונים. רק רגע אחד, זה לא אותו דבר. למה? כי קרואסונים, יש מי שאומר שזה בכלל מוציא. בסדר, אחרי לא קרואסונים, אחרנו פיצוחים? כן. בורא נפשות. פיצוחים זה בורא נפשות. כן, אם אכלת פיצוחים כשיעור. אז זה בורא נפשות באמצע הסעודה? אני לא אוכל גם בתוך הסעודה, נגמרו נגיד, אין לי אפשרות לקרוא. בעיקרון כן, אנחנו נראה את זה בריאה. כן. רק רגע אחד. Thank you.
הנה, שומע? הרוצה לאכול קודם נטילת ידיים לסעודה מדברים שצריך לברך עליהם בתוך הסעודה, כגון, זאת אומרת, הרי אם אני אוכל פירות באמצע הסעודה, צריך לברך עליהם, נכון? אז אני אוכל לפני הסעודה פירות. ובדעתו לאכול פירות גם בתוך הסעודה. הוא מכוון עכשיו יורך זו לפתור גם מה שיוכל בתוך הסעודה. אם כן הווה הכל לצורך סעודה, ואין צריך לברך אחריהם. ואם לא יאכל פירות בתוך הסעודה, צריך לברך ברכה אחרונה עליהם. דכיוון שאכלם קודם הסעודה, אין שייכים לסעודה כלל. רק רגע, ואפילו אם לא ברך ברכה אחרונה, קודם נטילת ידיים, צריך לברך בתוך הסעודה. פרוש. אמרתי, הרבה אנשים יודעים את זה. פרוש. איך? כן. לא, אם תברך, מה? ברור שעדיף, אבל אני אומר אם נקלם את המצב הזה. לא. עדיף לברך. אם נסיים את הסעודה וכאילו לקראת ברכת המזון, שנייה לפני אני פותר את הפיצוחים שלי. זה לא משנה. זה לא משנה. זה חייב שנייה לעצור ולברך. עדיף מאשר לשכוח, כי אם אדם בירר ברכת המזון בדיעבד, אז הוא לא יברר ברכה האחרונה, כי אנחנו נגיד שבדיעבד זה פתר גם את כל מה שהוא היה לפני כן, אבל לכתחילה, עדיף לברך מיד, גם כשאדם הולך שירותים, כן? אז הוא יכול, אדם הולך שירותים, אין לו מים. מה יעשה? מידה דמנקה ויברך מיד. לא יחכה שיהיה לו מים ואז יברך, כי אז הוא ישכח. כשיהיה לו מים, ייטול ידיים, אבל לברך, יברך מיד. אדם בא לידו, אותו דבר, אדם הלך לשירותים לפני האוכל. מה יעשה עכשיו? מה הסדר? עכשיו הוא רוצה לאכול מיד אחרי שירותים. כמו של הבוקר. לא משנה, זה לא משנה, כמו של הבוקר, לא כמו של הבוקר. אני לא מדבר עכשיו מצד הסדר, אני מדבר מצד הברכות, איך יעשה? אז יש מי שאומר, יעשה נטילת ידיים, יעשה מוציא, ואחר כך יברך אשר יצא. כן? יש מי שאומר לא, יעשה נטילת ידיים, יעשה מיד אשר יצא, ואז... ואז המוציא. למה? כי אומרים, הוא ישכח. תיתן לו להתחיל לאכול וזה, סלטים וזה, הלך, הוא ישכח את הכל. כן? אדם אוכל, נגמר, לא זוכר כלום. כן? לכן זה עדיף ככה. יש מי שאומר עוד פטנט, לעשות אשר עצר, ואז להשיח את הדעת, לגעת באיזה מקום מוסתר, ואז עוד פעם לעשות לתילת ידיים. אבל אנחנו רואים שהדבר הזה, אנחנו לא דוחים את הברכות, כי אז יש סכנה שהוא ישכח. בסדר? מה בעיה פשוט עושה פעמיים? מה? אתה לא יכול לברך אלף פעמים, אם הידיים שלך הם נקיות, אתה לא יכול לברך... זה לא משנה. זה לא משנה לאוכל או לא למשהו אחר. ברגע שהן נקיות, אתה לא יכול לברך עוד פעם, כי אתה מוכל לבטלה, ידיים שלך נקיות כבר. אבל אם אתה מלכלך אותם, אז זה בסדר. טוב, בואו נתקדם. הלאה. תמשיך, אופיר. זין. אם אין לו יין, משתה מים. עכשיו משקה, אין לברך עליהם, נחשיבה כבאים לחמת הסעודה. לפי שאין דרך לבוא ולא שקה. ואף יין לא היה צריך מוכל לפניו, אלא מפני שהוא... חשוב. אמרתי לכם, כן, על זה אמרתי לכם כבר לפני כן, שיש מי שאומר שבכל זאת צריך לברך לפני הסעודה, אבל זה רק ירא שמיים, זה המנהג הוא לא כזה, כן? אפילו אם היה צמא קודם סעודה, כיוון שלא רוצה לשתות, אז כנשאר את כל המים, נמצא כי שתיית המים בסיבת הפתי, ובאת לשתות לך. יש אומרים... הבנתם? יפה. אז המנהג הכביסה הראשונה שלא מברכים, אבל השולחן ערוך אומר שרוצה להסתלק מן הספק, וככה אמרתי לכם, האר"י כותב ועוד כמה, אז כן יברך לפני, גם בן איש חי ראיתי לפני כמה שנים, ככה הוא כותב, תברך קצת לפני על המים, וככה אתה רגוע. כן. איך קוראים לך? עקיבא, בכבוד, חטא. כן.
זאת אומרת, הרי כשעושים קידוש, אז אני עושה קידוש, וכולם עושים מדי חובה. אבל הוא אומר, בתוך המזון, כל אחד מברך לעצמו. כי אם אתה תברך, כן, ואז כולם יצטרכו לענות אמן, אבל הוא באמצע לאכול, הוא יחנק. שמה יקדים כאן אל הוושת, לכן כל אחד מברך ולא... אבל זה בתוך הסעודה, לא בקידוש. כן. אבל הקידוש לא פותרת על זה בתוך הסעודה? מדובר שהוא לא עשה קידוש, לא מדובר שהוא עשה קידוש, סתם, על יין בתוך המזון, סתם. כן, אבל... כן, לא חשם שפע גדול, כן. כן, תמשיך צדיק עקיבא, ויש אומרים? ויש אומרים, אם אמר להם סבא רבותיי, תשמעו ותקבלו בברכה, לא יוכלו אז ויעקבו. אחד מברר לכולם וכן נוהגים. כי אם אני מודיע, מטריע, סברי מרנן. לחיים. יפה. עכשיו, למה אומרים לחיים באמת? אז בעלי ההומור, כן, אומרים שזה מצד המנהג הגויים, כן? כי הגויים היו מרעילים אחד את השני, ואז היו עושים צ'ין צ'ין, ככה דופקים את הכוסות, ואז היה, כל כוס היה קופט קצת מהיין לכוס השני, ואז ככה, אם היה רעל, אז שנינו נמות, אם כבר, כן? אז אנחנו אומרים לחיים, כי אנחנו לא עושים דברים כאלו. עכשיו, כמובן שזה לא הסיבה. לא, זה הסיבה של הגויים אולי. אנחנו, ולכן גם אנחנו לא עושים ככה בכלל. זה צריך לדעת את זה. אני רואה. בדיוק. אז... זה סתם אתה עושה בפיך. באמת? טוב מאוד. אז... לכן הם אומרים שזה גם ראשי תיבות. נו. לחיי ירקום את זה. עכשיו... אז... אז... אז זה החסידים, החסידים ככה נוהגים לעשות לחיים, לתת את היד, להחזיק את הכוס, לתת יד ימין לחיים, כן? אבל יש כמה הסברים. איך? המקור הוא בגמרא בשבת, זה לא הגויים שעשו, המקור זה הגמרא בשבת, שרבי עקיבא עשה את החתונה של הבן שלו, אז כתוב על כל כוס היה אומר לחיי, כן? ככה היה אומר על כל כוס, אבל מה הסיבה? אז יש כמה הסברים. הסבר אחד, שכתוב שנותנים יין למראה נפש. זאת אומרת, לאבלים היו מוזגים יין וגם הולכים להורג, כדי שלא ירגישו, כן? אז אנחנו אומרים, זה מי שהולך להורג נותנים לו יין, אבל אנחנו שותים לחיים, אנחנו לא הולכים למות. זה שאני שותה, זה לא בגלל שאני חייב מיטה או משהו כזה, כן? אלא אני, ברוך השם, הולך לחיות, כן? או יש מי שאומר שבגלל שנוח הרי, הוא קלקל את העולם, הייתה כללה בגלל היין. בגלל היין נגרם לכללה, וכללה זה ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, זה סוג של כללה, לכן, זה לא סוג של כללה, זה הכללה, כן, שהאדם נתקלל במוות, ולכן אנחנו אומרים, כשאנחנו שותים, אנחנו שותים לחיים, זאת אומרת שלא יצא מזה כללה, אלא יצא מזה רק ברכה וחיים, אז זה הסיבה שאנחנו אומרים לחיים. בסדר? אז אם הוא אומר סברי מרנן, כן? אז אוטומטית כולם מפסיקים. רגע, מפסיקים רגע אחד לאכול, סברי מרנן, אז אפשר לברך אחד לכולם, וככה נוהגים. כן? זה לא דווקא לא יוצא אותם. לא דווקא לא יוצא אותם. אז גם... אז הם עשו מרק בכל, והם צערו פעם. שלא היה נורא. הנה חינם? כן? כן. אז למה דווקא לא יוצא? נכון. ויאמר סברי רבותיי, רוצה לומר, סוברים אתם לצאת בברכה זו, ולא יאמר ברשות רבותיי, כל מקום שמרחים על היין משום ברכת היין שבתוך הסעודה, אין רשות אלא סברי מטעם שנתבאר. טוב, זה לא קריטי. בסדר? אתם יודעים שאתם מצולמים, זה לא נראה מי יודע מה. טוב, סימן גוף הנה. כן. דיני ברכת הטוב האמיתי ועל היין. וואו, סוף סוף נזכה ללמוד את זה. נו, אמרתי לך. הביאו להם יין. הקדמונת. לא תבין.
טוב ואמיתי זה ברכה כללית. זה לאו דווקא על היין, אבל כל דבר שיש הנאה לשני, יותר מבן אדם אחד, אם אני קונה משהו, כן, ואני שמח מבסוט, אז אני צריך לברך שהחיינו. אבל אם אנחנו כמה אנשים נהנים מהדבר הזה, צריך לברך הטוב והמטיב. כן? יש בזה כל מיני דברים. אם יורד גשם ואני חקלאי, ואנחנו הרבה חקלאים, אז מברכים הטוב והמטיב, כל מיני דברים כאלו. אם כאן אני לא חושב איזה ספה כזה של הבית, לכל בני הבית, קנינו עכשיו, לא יודע, משהו שמשמח את כולם. אז... אז יש, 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 יש בזה דיונים, יש בזה דיונים לגבי כלים, אם מברכים על כלים בכלל. זה מחלוקת. אז זה מחלוקת. זאת אומרת, לפי מה שאני זוכר בבן ישראל, מה שכתוב, שכתוב כל כלי שהוא קונה, אז אם הוא מבסוט, הוא שמח, הוא מברר שהחיינו. אבל אני ככה זוכר שאצל הרב עובדיה הוא כותב שהמנהג הוא לא לברך על הכלים, רק על... לא, בגדים, פירות, דברים כאלו שרגים לברך, אז הם מברכים. גם על, גם על, גם על בגדים לא מברכים תמיד, כן? תלוי איזה בגדים, כן? אבל זה אני צריך להסתכל עוד פעם, אני לא זוכר בדיוק את כל הפרטים. כן, כן, לא רק טלוויזיה, כל המשפחה כבר אמרתי. לכן, כששני אנשים שותים יין ביחד, אז הם מברכים הטוב והמטיב, כי יש להם הנאה משותפת. אלא. שבכף החיים כתב, וככה עוד כמה פוסקים, גם הרב עובדיה ראיתי כתב, שהואיל ויש כל כך הרבה תנאים כדי לברך הטוב והמטיב, לכן נוהגים לא לברך. הרב אליהו, ראיתי, איפה ראיתי את זה? בפזות הברכה. הרב אליהו כותב שצריך 8 תנאים בשביל לברך הטוב והמטיב, ולכן הוא אומר שאסור לברך הטוב והמטיב אם אין תמיד חכם במקום. כי אתה לא יכול לדעת את כל התנאים. רק אם יש תמיד חכם והוא יכול להגיד לך שזה לפי התנאים, אז אפשר לברך. בסדר? איך? כן, אבל זה... טוב, זה ודאי. אפשר גם ללמוד אותם בשיעור. אם אדם... אנחנו מיד נראה את זה. כן? עכשיו... אבא שלי סיפרי שהוא שומע קטן של איזה שלחם דוד המצרים, הוא אמר לי שכל שנייה בקום שומע את הדברים. כי הוא פוסק כמו רבי שלום. רבי שלום משש כותב, שאנחנו נראה את זה עוד רגע, הוא אומר שככה מרוקאים היו עושים. שכל יין חדש וטוב שמביאים, אז מבחים עוד פעם, ועוד פעם הטוב המטיב. עכשיו, אבל זה בדיעבד, כי לכתחילה, אבל אני אגיד לכם מה בלכתחילה ומה בדיעבד. לכתחילה, ככה, אתם שומעים? צריך, אני ויעקב, אנחנו הזוג, אנחנו שותים. אני ויעקב שתינו ביחד יין, לא מיץ ענבים. כי מיץ ענבים זה לא יין, זה לא חשוב, זה לא חשוב כדי שכשיש לי עכשיו תוספת, זה עוד יותר שמח. בעצם היין הוא תחילת השמחה, ולכן אין פה תוספת שמחה. לכן, רק אם אני ויעקב שתינו יין, ושתינו רביעית כל אחד. דווקא יין או ענבים? יין. ענבים, לא שמפניה. לא, לא, יין. כן? שתינו, בירכנו בורא פרי הגפן, ושתינו רביעית. וידענו שיביאו לנו יין יותר משובח אחר כך. והביאו את היין המשובח אחר כך, כשעדיין נשאר לי מהיין הראשון. כי אם נגמר היין הראשון, אז זה לא שכאילו אנחנו עושים... אנחנו מודיעים... כשו... בדיוק, נגמר, אז הביתי חדש. אבל פה זה מצד השפע. ואני ויעקב, ביין השני, גם נשתה רביעית. זהו, אם יש את זה, אז אפשר לברך הטוב המטיב לכולי עלמא. בסדר? וכמובן, זה מדובר שכשאני ויעקב שתינו את היין הראשון, היין השני לא היה על השולחן. אני ידעתי שיביאו, אבל הוא לא היה. בסדר?
אז לכן הועיל, וזה קשה מאוד לצרף את כל התנאים האלו, אז באמת יש פוסקים שאומרים שלא לברך, אבל בילקוט שמש הוא כותב, רבי שלום משאש, וגם יש עוד פוסקים שכותבים ככה, שלא צריך את כל התנאים האלו. מספיק שגם אם אנחנו, סליחה, שכחתי, בשיטה הראשונה צריך גם שיהיה בתוך סעודת פת. זאת אומרת, ששתינו יין פעם ראשונה ושנייה בתוך סעודת פת. אבל לפי אלקוט שמש, כן, ולפי עוד פוסקים, ומי שמברך ככה יש לו על מי לסמוך, זה בסדר. גם אם זה לא בתוך סעודת פת, סתם אני ויעקב יושבים, שותים. גם אם זה מצנבים, העיקר שהיין הזה לא היה, כן? ואפילו אם הוא לא יותר משובח, אבל הוא לא יותר גרוע בהחלט. אם הוא יותר גרוע בהחלט, אז אני לא מברך עליו. אני לא יודע אם הוא יותר משובח, משובח, זה סתם יין אחר. סתם יין אחר, אני והוא שתינו, לא שתינו רביעית אפילו, כן? וידענו שיביאו את היין השני, ונשאר מהיין הראשון, אפשר לברך עוד פעם, אפילו אם אנחנו לא שותים רביעית. קפיש? אתם לא יודעים. לא, זה לא מסובך. זה מה שאני אומר. בשיטה השנייה, זה לא מסובך. אם אני ויעקב שתינו, שתינו אפילו פחות מרביעית, אפילו רק מיץ ענבים, אפילו לא בסעודת פת, סתם שתינו קצת יין, וידענו שיביאו יין חדש, ונשאר מהיין הישן, מברכים אותם אמיתים. מביאים לנו עוד יין, מברכים עוד פעם אותם אמיתים. לכן זה הדרך. רק אם אתה יודע שלפי יין לא יביאו? לא, רק אם אתה יודע שיביאו יין. רק אם אתה יודע שיביאו יין, אפילו במקרר, אפילו לא יפתחו אותו, אתה מברך בו אותם אמיתים. כן. בסדר? אבל כיכרון הם מתחילה צריך לרחח עוד שאני בסעודה. עוד בעד כל יד שמועים. זה מה שאמרתי. רבי שלום אומר שכל יין שמביאים חדש טוב. זה בדיעבד. לא. בדיעבד אם אין לך את כל התנאים. אבל אם יש לך את התנאים המינימליים האלו, אז אפשר לברר ויש לו על מי לסמוך. אני יודע שמונה תנאים מה אמרנו. מה אמרנו? סעודת פת. סעודת פת. רביעית בהתחלה. יין, ידענו שהיין יגיע, הוא בהחלט יותר משובח, אנחנו שותים עוד פעם רביעית ביחד, וכשמביאים את היין החדש, היין הישן עדיין נמצא על השולחן, ושתינו, איך? ושתינו שותים כל פעם. איך? לא, יש בזה משהו, יש בזה משהו, אבל זה לא קשור לעניין הזה. בואו נקרא את זה בשולחן ערוך. כן, תמשיך. כן. נכון. הוא אומר, לא, זה לא שאנחנו פוסקים כמו השולחן ערוך. חוששים, בגלל ספק פחות להקל, לכל השיטות. אבל לכן, בדיעבד, אם עושים כמו השולחן ערוך, שזה המינימום, זה גם בסדר. כן? שים לב מה בסעיף קטן ג' עיין במגן אברהם בשם פוסקים יש דעות בזה ועל כן הכירו לדינה דעים יש להם מן הראשון וביאו השני כדי שיתאמו יין אחר משונה מן הראשון ובחים אליו תמתיב אבל אם אין להם כלל מהראשון אם כן לא מחמת שינויים יביאו אלא מפני שקלה הראשון הם מבחים עליו שאין בזה ריבוי טובה כל כך אז בקיצור למעשה הפוסקים הכירו פה בדבר הזה שלא כמו שולחן ערוך בסדר? ב'
אפילו אני יודע. כן. זה מה שאמרתי לכם, שבדיעבד זה מספיק. חיים טובים. די. כן. אם יש לך אחד 2014, אחד 2010, זה לא משנה. אם אפילו יביאו את ה-2014 אחר כך, אם אתה לא יודע שהוא גרוע, מן הסתם מברכים עליו. אפילו שאתה ממנו תוך 30 יום. יש אומרים. כן. אנחנו רואים בהרבה מקומות שיין אדום הוא פחות טוב מבחינת ההלכה מיין, הוא יותר פחות משובח, כן. הלבן הוא פחות משובח. לבן. לכן גם בערב שבת צריך להשתדל מאוד לברך על יין אדום. בשבת בבוקר זה פחות קריטי גם. בחתונה, בחופה היה יין לבן, הרבוצ'קו ביקש להחליף ליין אדום. כן. למרות שרב שלמה זלמן אוירבך היה מקפיד לקדש ביין לבן. אתה יודע למה? כן, אבל שלא יהיה לך את הסמלה. למה כמה יש שיטה? לא, הוא יהיה כמה. שיטה, אבל אם זה נשפר, דיוון. בסדר. גם ככה משלמים לנו תועפות ולמחרת מחזירים את זה. ג' הביאו לו יין רע ויין טוב כאחד, יברך מיד ברוך ריה גפן על הטוב ופותר את הרע. ולא יברך על הרע תחילה ברוך ריה גפן, כדי לברך תחילה וטוב אמיתי. לעולם יש לברך על האישה ועל החביב תחילה. אל תהיה חכמולוג. דלת. אין לברך על הטוב, אין לברך הטוב אמיתי, אלא אם כן יש אחר עמו. דאחי משמע הטוב. הטוב לא, ומטיב לחברו, כמו שאמרתי לכם. ועודים עם אשתו ובנה ואימו, אבל אם הוא יחידי... לא. אז אתה מבין, השאלה ששאלת, הטוב אמיתי, זה לא חייב להיות אנשים זרים. גם אם זה הנאה לי ולמשפחה, זה גם נקרא טוב אמיתי, וכולנו נהנים. כן? היי? אם רבים מסובים בסעודה, כל אחד מברך לעצמו הטוב אמיתי, ולא יברך אחד לכולם. תחיישים אנשים היקדימו כדי לבשת כשיענו המהם. אבל אם היו מסובים לשתות בלא אכילה, אחד מברך לכולם. וכמו שאמרתי לכם, לכתחילה באמת צריך סעודת פת, אבל הרי מה אומר שגם אם עושים בלי סעודה אפשר. אז בדיעבד זה מספיק. ואב? יין של שתי חביות לכל ממין אחד, אם בתוך 40 יום לבצירתו, סמור בשני כלים, חשיב וכשני מילים וברכים עליו דתו ומתיב. ואם לאחר 40 יום חילקו, הם מברכים עליו. רואי והכל מילים. עכשיו, זה חשוב מה שהוא כותב פה, כי היום, הרי היום, אנחנו אין לנו מושג מה, מה אנחנו מקבלים. אבל... כן, כן, אבל אתה... נכון. אבל ה... מה שמברכים הטוב האמיתי, זה לא אם יש לי עדיין בבקבוק הראשון ומביאים לי בקבוק, אותו בקבוק. אם יביאו לך, אני יודע מה, דלטון 2014 ודלטון 2014, שתי בקבוקים, אותה חברה, אותו זה, אתה לא מברך הטוב האמיתי, צריך שיהיה אין שונה. כן? כי יכול בכלל זה אותה חבית בכלל, יכול זה אותו יהיה אין בדיוק. כן? לכן אתה לא מברך הטוב האמיתי, רק אם זה יהיה אין שונה, כמובן. בסדר? אפילו יכול להיות אותו חבית, רק אם הוא עושה בתאריכים שונים. כן, אבל זה אתה לא יודע. למה? אבל יכול להיות דלטון 2013, זה פה, דלטון... כן, בסדר, בסדר. זה משהו אחר. לא, אבל יש אנשים שמכינים בבית. איזה אהבה. ששוטים יש ארמה. כן, אני הייתי עושה יין פעם. כשהיינו גרים פה בכוכב יעקב. גם בתיתר, אתה יודע, כששוטים בזוגות לא מגיע לטוב אמיתי. אחד שותה אחד דופק על הגב שם. הדברים עמוקים ביותר. כן, טוב, אנחנו עכשיו מתחילים סימן קוף עין וו וקוף עין זין, דברים חשובים מאוד. כן, בכבוד, דניאל, בכבוד. בעצם,
פרק על הבד, פותר את הפרפרת. דהיינו פירורי פת, דק דק שדיבקם עם מרק ודבש. ברך על הפרפרת, לא פותר את הפת. אגב, ברך על הפרפרת פותר מעשה כדירה שהוא דייסה וכיוצא בו. וכן, אם ברך על מעשה כדירה, פותר את הפרפרת. פרפרת זה סוג של... של... פתוק. לא, לא, לא. לא. ברך על הפת פותר את הפרפרת, כתוב, דהיינו פירורי פת, דק דק, שדיבקן עם מרק או דבש. כמו... קנאי דלך או דברים כאלה. זה, אבל אני לא אוכל את זה, הכוונה כאילו למשהו שמתלתק עם הפת. כן. מי היום לוקח פרפרת דק דק ודבש? לא מציני. כן, אבל ברכת המזונות כמובן, כן? זה כמו שעשו... אגב, הכוונה פה ל... כן, הכוונה פה ל... אולי פעם זה מה שהיו אוכלים עם הפת, כאילו. מה? אולי זה מה שפעם אוכלים עם הפת, כאילו. לא, אבל זה רק מזונות, זה, זה כל העניין פה. זה... בדיוק. עכשיו, כמו שראינו לפני כן, ואנחנו נקחה את זה בפנים, כי זה חשוב מאוד, כל החילוקים האלו, כן? אנחנו לא נקחה את הכל כי זה ארוך, אבל נקחה את החילוקים של ה... של ה... של, ה... של המשנה ברורה, מה שהוא כותב פה, מה פותר מה. יש בזה הרבה חילוקים, אני לא יודע מה נראה, כי הכל חשוב פה. טוב, בואו, תסתכלו בסעיף. אני כותב פה בסוף, בסוף משנה ברורה, כגון מיני מתיקה שקוראים עין גימה או דבר מלוח וכדומה. שזה בעצם כאילו... דהם שייכים לסעודה ונפטרים ברכת המזון. רגע, אני אגיע לזה שם. טוב, דניאל, תתחיל לקרוא בסעיף קטן ב' ולעניין ברכה האחרונה. שלוש שורות אחרי ההתחלה. ולעניין ברכה האחרונה. אם החלה מרק לטענו או להצביע קצת, צריך לברך עליהם ברכה האחרונה קודם הסעודה. שהם לא קשורים, כן? דרך אגב, מה שכתוב פה לתענוג, סתם לכיף. אבל מה שנקרא אפריטיב, כן, אוכלים קצת פיצוחים, קצת זיתים, קצת יין וזה, כדי לפתוח את התאבון, זה לכולנו לא מברכים ברכה האחרונה. כן? ואם לא בערך, עד שברך ברכת המזון, בדיעבד ברכת המזון, פותר כל מיני מזונות. מזונות. ויש אומרים, דייב דעתו לאכול מיני מזונות גם בתוך הסעודה, נחשבת לאכילה אחת, ויכול אף להתחיל לסמוך על ברכת המזון שיברך לבסוף. כן, ומכל מקום. נראה דעת לדעה זו, יראה לכוון להדיה, וברכת המזון לפתור מה שהקהל מקודם. כן. ועיין בביאור הלכה שבאנו לעניין מה שאנו אוכלים. אחר קידוש. איירה קיכלך. לאיירה קיכלך. זה קיר... זה... קיר... איירה קיכלך. קיצור, זה מציא... כן, אבל זה לא... זה... זה... מי כת... לא. זה... כן, בסדר, אבל זה לא זה. כי איירה קיכלך, ביידיש, איירה זה... זה ביצים. וקיכלך זה... זה מציאות. זה... הם עושים... לא? הם עושים כמו... כמו מציאות מביצים. זאת אומרת, יש בקושי שם הקמח, אוכלים את זה... אוכלים עם זה... הרינג וכדומה. כן? כל מיני מראים בישין. אז ה... כן, אבל זה דומה לקרקר כזה. כן? לא, דווקא זה טעים. לא, זה לא פנקק, זה קשיח כזה, זה כמו קרקר כזה. אבל זה בעיקר עם ביצים. כן, אז הדבר הזה, כן? אז מה... ואוכלים את זה באמת בקידושים. אשכנזים עושים אחרי... אוכלים את זה הרבה בקידושים, בשחרית. עם דג מלוח, נכון יותר שאף לדעה הראשונה לא יברך עליהם ברכה האחרונה קודם הסעודה, אלא יפטרנו ברכת המזון. כן? וכל שכן, אם אוכל אמין כיסנין גם בתוך הסעודה. כן? אז זה, אם הוא אוכל בתוך הסעודה, זה יותר פשוט.
ואם הוא לא אוכל בתוך הסעודה, גם בדיעבד מזונות לא יברך. כן? כי זה דומה ללחם. כן? לא, לא קשור, גם אם הוא אוכל את זה לבד. ברכה האחרונה. האחרונה, יאיר, תמשיך צדיק. תדלג שורה, ועכשיו נבהר באוכל שאר דברים. א', לסעודה. כגון פירות. כי אם אתה בתוך הסעודה צריך לברך על פירות, אז גם לפני הסעודה, אם אתה מברך על זה, אז אם בדעתו לאכול... אם כן. זה אם הוא אוכל פירות. אבל. כל זה מאוכל פירות וקנן. אבל. כשאוכלם בתוך הסעודה, אתה אוכל סלטים, אתה אוכל בשר, לפני הסעודה. אתם קולטים מה כתוב פה? הועיל וזה בכלל, זה הועיל וכשאתה עושה מוציא, אתה ממילא עכשיו פותר את הדברים שאתה תאכל בסעודה, אז זה מראה שמה שהיה לפני כן זה לא קשור לסעודה בכלל. כן? ולכן צריך לברר בורא נפשות. תראו, העצה הכי טובה באמת, זה באמת לברר ברכה האחרונה כשאוכלים דברים לפני הסעודה, ולעשות הפסקה של 10 דקות, הסך הדעת, ואז להתחיל את הסעודה. רק רגע אחד, רק נסיים את זה. ג' אחל. אחל, אם אחל קודם נקידה. פרפראות. להמשיך עליה, להאכילה ולפתוח על בני מעמים. אין לברך עליהם בכחונה. כמו אפריטיב, מה שדיברנו. ד' ודע. ועד, נקודם לכל קודם. אז באמת יש מי ששאל על המנהג של המרוקאים, איך מברכים לפני קידוש, לפני מוציא. הרי ממילא אתה הולך לברך מוציא עוד שנייה וזה פותר את הכל, אז זה ברכה שאינה צריכה. אז פה זה לא שאינה צריכה, זה לא שאני מברך סתם, אני מברך כדי להוסיף ברכות. אז זה מסיבה של מצווה, הסיבה של מצווה זה לא נקרא ברכה שאינה צריכה. אם אני סתם מתחיל לברך בשום סיבה, אני לא צריך להרבות בברכות, סתם באמצע השבוע אני מברך, ואז אני עושה מוציא עוד שנייה, למה? אתה סתם עושה ברכות. אז זה לא טוב. אז שימו לב, ויש אומרים, אפריטיב, יש אנשים שהם לא יכולים, יש אנשים באמת, הם, אם אין אפריטיב לפני הסעודה, הם לא יכולים לאכול. יפה, כן, אופיר. בשבת, עדיף להביא פיצוחים תחת לזרחי ברכת המזון, נכון? כן. אבל אם מביאים, צריך לבוא את זה, לפני ברכת המזון. כן, כן. תראה, אני אגיד לך, הבעיה זה לא פיצוחים. רק רגע אחד, רק רגע, אני אסביר. אני אסביר. אז קודם כל, רק רגע. מה שצריך לשים לב פה לשני דברים זה, אם עושים סדר ט"ו בשבט או סדר ראש השנה. כן? יש דברים ש... שהם לא מחמת הסעודה, שנצטרך כן לברך עליהם וצריך להיזהר, כן? אלא אם כן עושים את הסדר בתוך הסעודה, אז אין בעיה, כי יש גם בזה מנהגים. עכשיו, בסוף הסעודה, בשבת, או בסתם, בדרך כלל בסתם שבוע אין זמן לעשות את זה, אבל בעיקר בשבת, כן? זה ודאי, אם אני מביא פיצוחים בסוף הסעודה, אז לא צריך לברך ברכת המזון. אני יכול לברך מיד על הפיצוחים ולאכול אותם בתוך זה כינוח, כן? אלא אם כן, אני בירכתי באמת לפני המוציא, בקידוש.
אם אחרי קידוש עשיתי עץ אדמה שהכל, שלום על ישראל, פתרתי גם את הדברים שיבואו אחר כך. אם אני בירכתי עץ אדמה ושהכל, אחרי קידוש, כן, אחרי קידוש, בירכתי, לפני המוציא. אז ממילא אני פתרתי גם את הדברים שיבואו אחר כך. בסדר? אז אפשר לאכול את זה מיד. עכשיו, ודאי ודאי, עדיף לעשות מוציא ברכת, ואז אני יכול להרבות בברכות באמת. כי באמת עכשיו זה משהו אחר, אני עושה ג'עלה עכשיו, נגמרה הסעודה, זה משהו היה אחד, עכשיו אני עושה ג'עלה, אני עושה עכשיו עם החברים, אוכלים קצת פיצוחים, אוכלים מוסיפים ברכות, אין בעיה. עכשיו, יש עוד שני דברים שזה בעייתי, כן? אם למשל, גלידה. גלידה נראה את זה שבוע הבא, כן? זה מחלוקת, אם מברכים על זה באמצע הסעודה או לא. גם אני אוכל את זה בתוך קינוח. כי יש מי שאומר שזה משקה. הרי תשאיר את זה כמה רגעים, זה יפול עוד משקה, אז זה משקה, משקה לא מברכים על זה, משקה קרוש. כן? לכן זה לא נקרא. אז יש מי שאומר, מה זה משנה? תכלס, אתה אוכל את זה בתור מאכל, ואתה אוכל את זה לכינוח, אז אתה לברך. לכן, לכתחיל עדיף לאכול את זה מחוץ לסעודה, ככה אתה רגוע. גם לגבי מזונות, הרי מזונות, זה מחלוקת גדולה, מה מוציא פותר? איזה סוג של מזונות הוא פותר? לכן, זה לא פשוט שאפשר לעשות בורא מיני מזונות בסוף הסעודה על עוגה. כי אנחנו לא תמיד יודעים איזה סוג של עוגה הוא נפטר על ידי השאלה נכון, אנחנו רואים שזה דברים הבאים לחמת הסעודה. עכשיו אם אני בא אורח למקום מסוים, ואני לא יודע מתי אני תינוח לפני מוציא, לפני מלכת המזון או אחרי, להביאו בתוך הסעודה, אז אני צריך לברך על זה, כי לא חשבתי שזה יגיע לחמת הסעודה, נכון? זה לא משנה אם חשבת או לא חשבת. אם זה בא מחמת הסעודה, אני יודע שעכשיו מביאים תינוח, אוקיי, ומובן. זה משנה, גם אם אתה בא לבית ואתה יודע, אתה צריך לברך. צריך לברך בכל מקרה, אבל אני אדבר שהוא בא באמצע הסעודה. לא, זה לא קשור אם זה בא באמצע הסעודה או לא באמצע הסעודה. מחמת הסעודה הכוונה שאפשר לאכול את זה עם לחם. הוא לא דבר שנאכל בפני עצמו. אבל זה שבוע הבא, בעזרת השם, מדבר על זה בסימן קופה עם זין. טוב, אנחנו נעצור כאן היום. אבל אנחנו רוצים... בגלל שזה לא חלק מהסעודה, אז אני צריך לברך.